מדויק כדי לבחון את הביצועים של השחקנים על המגרש. גם בישראל כבר עוקבים בזכוכית מגדלת אחרי כמה קילומטרים השחקנים רצים על המגרש וכמה מסירות מדויקות הם משלימים. את זה נזכיר לכם סצנה מתוך הסרט מאניבול, אז אתם כנראה כבר מבינים בדיוק על מה מדובר. There are rich teams and there are poor teams. Then there's 50 feet of crap. And then there's us. You guys are talking the same old nonsense like we're looking for Fabio. We got to think differently. Who's Fabio? לפני קצת יותר מ10 שנים, בילי בין, המנהל הראשי של קבוצת הבייסבול של אוקלנד, הכניס לספורט העולמי שיטת חשיבה קצת שונה. הוא קרא לשיטה הזו מאניבול. Your goal shouldn't be to buy players, your goal should be to buy wins. And in order to buy wins, you need to buy runs. ב-20 שנה האחרונות, ספורט הפך לביזנס הכי גדל בעולם. זה הפך לעסק. וכמו כל עסק, אתה רוצה לדעת לכמת את האיכויות של הספורטאים. הסיפור של המאניבול בכלל, של ניתוח סטטיסטי מאוד מתקדם של סיטואציות ספורטיביות מאוד מאוד חם עכשיו, בגלל שאנשים מבינים שהספורט העולמי הוא שוק שמגלגל עשרות מיליארדי דולרים בשנה, אבל עדיין יש בו הרבה מאוד כשלים באיך לזהות פוטנציאל. התחילו לפתח כל מיני מערכות למדידה, עד שהגיעו לאיזשהו פורמט שהחליטו שפשוט מודדים הכל. מודדים כל נגיעה, כל תנועה, כל ריצה, ואז מכניסים את הכל לתוך איזושהי פורמולה שנותנת לך value של שחקן. מאניבול הוא חקר ביצועי מדויק של פעולות על המגרש על מנת להעריך שחקן. אנחנו מדדנו כל נגיעה שלך בכדור, וכל השפעה שלך על המשחק, ורצינו לראות כמה רצון להשפיע היה לך על המשחק. ניתוח הפעולות האישיות של שחקן על המגרש עוזרות למאמנים לחבר בין היכולת הפיזית של השחקן ליכולת המנטלית שלו. דור, כמה פעולות הגנה אתה חושב שאתה צריך לעשות במשחק? 10, 7, 8. אוקיי. כמה אתה חושב שעושה צ'יצ'ריטו? הוא יכול להגיע גם ל-20 ומעלה. ואתה? 8. כן. למה? למה? זה פעולות כישרון או רצון? רצון. אתה חשבת שעשית 8 פעולות לחימה. יש לך נשמה ענקית, ואתה עשית 42 פעולות לחימה. שהממוצע העולמי הוא 35 ל-40 לחלוצים. אתה בלם שאתה מגלה דברים שגם לטובתך וגם לרעתך. וזה יותר לך דחף לשפר ולעשות ולהיות הכי טוב בכל התחומים. מההגנה עד ההתקפה. אז עכשיו שאחרי שדיברנו על הסטטיסטיקה, כדאי שפשוט נהפוך את זה לכדורגל. ובוא נתמקד רק בפעולות ההתקפה שלך. זה אמור להיות גול. מצב מדהים, אל תשכח, תגיע למלא כאלה. רק בסוף חייב לבחור מסגרת. הדבר המרכזי שאני רוצה לעשות זה לתת תמיכה נכונה לספורטאים. אתה רוצה לדעת תכלס מה כל אחד שווה, ואז אפשר לחבר לו מטרות שהוא יכול לשלוט בהן. אוקיי, היה לך פס ב-92% דיוק. סחטיין עליך, ותדע לך שבתכלס זה קריטי, כי זה משקף גם על האחריות שלך, אבל גם על הקור רוח שלך. אתה מבין שיש לך כדורים ארוכים, כמעט כמו פסים קצרים. וביחס זה חייב להיות 1-5, 1-6, פס ארוך או פס קצר. לרוב אתה רוצה לשחק קצר ומדויק. אף פעם לא נתקלתי בניתוח סטטיסטי כזה. אני יכול לשפר את הניתוח של המשחק שלי, אני יכול ללמוד, ואני בן אדם שרוצה ללמוד. בעוד שבבייסבול, בפוטבול ובכדורסל הניתוח הסטטיסטי הפך כמעט לאובססיה, בכדורגל התחום הזה נתקל בחבלי לידה קשים ובלא מעט התנגדויות. הסיפור הזה עדיין ממש בחיתולים ואולי גם אף פעם לא יגיע לבשלות בגלל שמדובר בענף שהכל שם נורא משתנה, כל סיטואציה מושפעת ממזג האוויר, מושפעת מסגנון משחק של קבוצה, מאנשים שסביבו, כי זה ספורט קבוצתי אמיתי, ויכול להיות שבגלל הסיבה הפשוטה הזאת, אף אחד אף פעם לא יעשה איזשהו, לא ימצא את הנוסחה המנצחת באנליטיקס של הכדורגל. החדירה של ענפי המדע היא מאוד קשה לאנשי המקצוע. הבעיה הכי גדולה של המאמנים זה שיש מערכת בקרה, גם עליהם. זאת אומרת, אם הם אומרים, הקבוצה שלי יש לה מוטיבציה מאוד מאוד גבוהה והפסדנו במזל. ואז אתה בודק מספרית, ואתה רואה שהקבוצה שלך גם לא זזה וגם לא נלחמת. אז איזה מוטיבציה יש? בכדורגל האירופאי, שמתחיל להפוך למגרש המשחקים של בעלי קבוצות אמריקאים, כבר עושים שימוש בניתוח הסטטיסטי. כל המועדונים הגדולים מחזיקים מערך אדיר של אנשי מחשבים שמנתחים כל פעולה וכל תנועה על המגרש. לדוגמה, במנצ'סטר סיטי יש מחלקת מחקר של 54 איש. כי הרעב לידע הוא פשוט ענק. זה לא הגיוני היום שביזנס לא תהיה לו מערכת בקרה על עצמו. ביזנס של כל כך הרבה כסף. זה נהיה נושא חם בכדורגל בגלל שזה הגיע מהבייסבול האמריקאי,
בילי בינאם, בג'נרל מנג'ר של אוקלנד, שהביא את כל הסיפור הזה של המאניבול אל המקצוענים. הוא מחשיב את עצמו כאוהד שרוף של טוטנהאם, כאמור הבעלים של בוסטון רד סוקס הם הבעלים של ליברפול. הם נכנסו לסיפור הזה של הכדורגל האנגלי כי הם הבינו שיש שם הרבה מאוד כסף, כמו כל מיני בעלים אמריקאים שהגיעו לשם עוד קודם. ומשם, אתה יודע, כל מה שקורה גדול באנגליה נהיה ישר גדול מאוד בעולם. אומרים שהעולם מסתגל במהירות לנורמת החיים האמריקאית. ישראל היא דוגמה מצוינת לכך. לכן יש סיכוי שבקרוב שיטת המאניבול תהיה נפוצה גם אצלנו, ונדע בדיוק כמה קילומטרים רצים השחקנים שלנו על המגרש. מצד שני, אולי זאת בדיוק הסיבה שהשיטה הזאת עדיין לא נפוצה כאן. כן, המדע הולך ומתקרב גם לעולם הכדורגל, והספר המרתק שכתב ביל ג'יימס ב-2003, מה שאתה רואה זה מה שאתה מקבל, זה הבסיס לכל העשייה ספורטיבית. אהלן מנחם, ברוך הבא. שלום, שלום. תגיד לי, זה מה שצריכה קבוצה קטנה כמו למשל עירוני רמת השרון? לעבוד עם נתונים סטטיסטיים מאוד מאוד ברורים, זה מה שמביא בסופו של דבר להצלחה? כשאין כסף גדול? זה כלי עזר לקבוצה קטנה כמו רמת שרון שהתקציב שלה מוגבל. דברים כאלה יכולים לעזור לנו לצמצם פערים, קבוצה יותר גדולה. עד כדי כך שאתם בזמן אימונים עוקבים אחרי שחקנים, בזמן משחקים עוקבים אחרי שחקנים, ואתה יודע כמאמן, אומנם מאמן לשעבר, נכון עכשיו, אבל בכל זאת יודעים בדיוק מנהל מקצועי, יודע בדיוק מה הפרמטרים שמביאים לכם ניצחונות בליגה? כן, עשינו מעקב לאורך כל העונה, והגענו לממוצעים שבשביל להביא ניצחונות אנחנו צריכים להגיע אליהם. אנחנו מחלקים אותם לשלושה פרמטרים, שזה פעולות לחימה, שזה נקראים פעולות אדומות, פעולות התקפה, פעולות כחולות, וניידות, שכמה ריצה וכמה קילומטר רץ כל שחקן במגרש. הגענו למין נוסחה שאם אנחנו מביאים כך או כך או כך מה שאנחנו צריכים, ב-99% זה מביא ניצחונות. ספר, אנחנו רוצים לדעת, אתה יודע. קודם כל אנחנו בנינו לעצמנו תבנית של איזה קבוצה אנחנו רוצים להיות. הגענו להחלטה שבעונה הראשונה שלנו בליגת העל, שהיא עונה מאוד קשה, החלטנו שאנחנו רוצים להיות קבוצה שהיא רצה יותר מהיריב, קודם כל. שנית, לעשות יותר פעולות לחימה. והשלב השלישי זה להביא קצת יותר כדורגל, אבל בזה פחות אנחנו מתרכזים, יותר מתרכזים בלהביא קילומטר נכון, טוב מבחינתנו, ופעולות לחימה. ולשמחתי זה באמת הביא לנו הרבה ניצחונות, ושעשינו את הפרמטרים האלה כמו שצריך. אנחנו רואים שגם הפועל תל אביב ומכבי חיפה לאט לאט מתחילות להשתמש בזרים האלה, ובטח אתם, שאולי זה ההבדל ביניכם לבין להיות מרכז טבלה ומעלה לבין תחתית. זה מאוד מאוד חשוב, סופר חשוב, דבר מבורך. עדיין כדורגל זה המון רגשות, המון אמוציות, אין תחליף לניסיון, לחוכמת משחק. איפה מוצאים את שביל הזהב למצוא באמת לשלב בין הנתונים לבין הדברים שאתה מרגיש כמאמן? בדיוק, יש מצב שאנחנו מחפשים את האיזון של כל דבר. אני תמיד אומר שאם שחקן רץ 12 קילומטר ועושה 40 פעולות לחימה ומסיים את העונה עם 6 שערים או 4 שערים, ויש לי שחקן שרץ 10 קילומטר ועושה 20 פעולות לחימה ונותן 13-14 שערים, אז ברור שעדיף את השחקן שמפקיע יותר שערים, כי זה בסופו של דבר זה מה שמביא את הנקודות ועוזר לניצחונות. אבל באופן כללי, הדברים האלה הם מאוד עוזרים למאמן, אם הוא יודע לקחת אותם בדבר הנכון ולהשתמש בזה כמו שצריך. אתם מודדים את זה גם קבוצתי וגם פרטני? אנחנו גם קבוצתי, גם פרטני, וגם עושים את זה כהשוואה ארצית, עד כמה שניתן היה להשוות. והגענו למין נוסחה שאנחנו צריכים להביא כל משחק כמות של מה שציינתי מקודם. זה אומר שאתם עוקבים סטטיסטית עם מחזרי מחשב למעשה אחרי שחקנים, והמעקב נעשה בכל שבוע, יושבים עם שחקנים, בישיבות, מדברים, מנתחים. יש לנו תוכנה במחשב שאנחנו יכולים כל רגע נתון במשחק לנתח מצב שהיה במשחק על כל שחקן, על כל פרמטר, וזה עוזר לנו גם כן לנתח טעויות שעשינו וכל מיני דברים שלא שמים לב אליהם בדרך כלל. כמו 2 מהלכים לפני הגול, למה קיבלנו את הגול, ואנחנו מפיקים הרבה מסקנות מהדברים האלה, וזה מאוד עוזר. רק הערה קטנה, הם גם עושים פיילוט בנוער, ומשווים את זה לבוגרים, כדי להראות לשחקני הנוער כמה עוד חסר להם בשביל להפוך לשחקני בוגרים, וזה דבר לא פחות מבורך. תמשיכו ביוזמה הזאת, מנחם, ואתה יודע מה, תבלו בליגת העל עוד הרבה שנים. תודה רבה. שיהיה בהצלחה. תודה רבה.